שלום לכולם, אני מקווה שאתם מרגישות טוב בעזרת השם. חכמים אומרים, כתוב הוא בטובו מחדש בכל יום מעשה בראשית. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא כל יום, כל יום, כל יום מחדש את כל הבריאה. הרי הקדוש אומר, אין רגע שדומה לרגע שיבוא אחריו בכל אלפי שנות קיום העולם. זאת אומרת שהבן אדם נקרא עולם קטן. זאת אומרת שהבן אדם יגדל ויתפתח ויעלה למעלות, הוא חייב להיות מתחדש. אם הוא לא מתחדש, אז הוא מתנוון. וכשהוא מתנוון, הוא חוזר ליצר האדם רע מנעוריו. במקום שהוא יוציא מהגלם את היעלום עם האור הכי מופלא, הוא פשוט... הוא לא מעלה את הפוטנציאל שלו לרמה של התפתחות, שבעצם זו המטרה שהוא בא לעולם, לשינוי. בן אדם צריך לדעת שאם הקדוש ברוך הוא מחדש ומתחדש, זה בגלל שהוא חסד. חסד, חסד אמיתי, זה שאין לו... אין לו מעצור, הוא כל הזמן מתפתח בעשייה. אבל אדם צריך לעשות חסד עם עצמו ולפתח את עצמו, ולא להישאר גדור באיזה ארבע אמות שהוא ככה סגור עליהם מימים ימים, ולדעתו הוא לא יכול להשתנות. אז הוא צריך לדעת גם לפתח את הרעיונות שבאים לו בחיים. הרמח"ל אומר שיתאמת אצל האדם. זאת אומרת, חכמים אומרים, תבוא, אתה רוצה, תחקור, תלמד, תבדוק הכל לאורך ולרוחב. אחרי שלמדת הכל ברור, עכשיו תחיה לפי מה שאתה יודע. אם התורה זה אמת, אם אתה מבין שאמונה זה צורך או ביטחון, זה צורך כמו אוקסיג'ן, כמו אוויר לנשימה, אז אל תישאר עם מושגים. אם הדברים יתאמתו אצלך, תתחיל לזוז, לא להישאר באותו מקום. מה הבעיה שבן אדם נשאר באותו מקום? כי קשה לו להביא את האמונה לידי ידיעה. ידעת היום ושבות הלבבך. כל מה שאתה יודע, X, Y, Z, תחי את הדברים. אם אתה חי אותם באמת, אתה עולה, אתה מתקדם. מישהו אמר לך שדבש עם לימון זה בריא לגרון, ואתה סובל לעתים קרובות מכאבים בגרון למשל. עכשיו אתה מגלה שזה שאמר לך, האמנת לו, בסדר, הוא אמר שזה טוב לימון ודבש. עכשיו אתה גם רואה, אתה מרגיש שבאמת זה עושה לך טוב, וזה מעביר את כל החולי. אז זה כבר, השבת את האמונה הזאת ללב שלך, זה כבר נהיה ידיעה, עכשיו אתה חי עליה. ככה בן אדם צריך להתקדם ולגדול בסולם שראשו מגיע השמיימה. ולא להישאר רק בארץ. בארץ זה התנוונות. להישאר רק למטה, זה לא לתת לכוח האלוקי שבי לגדול. אם בן אדם צריך להתפלל על משהו, שהשם יעזור לנו לדעת מה אנחנו באמת צריכים, מה חסר לי, מה אני צריך להשלים את עצמי, כי אני לפעמים לא יודע מה טוב לי, מה אני צריך, ואני מתפללת על אלפי דברים, ובכלל שום דבר אני לא צריכה למטרה שלי, לכיוון שאני בכלל צריך לנסוע. אני נוסעת לכיוון עכשיו של שלגים. מה אני אבקש בגדי ים? או אחד שנוסע לכיוון של... שמש וחוף ים, הוא יבקש מעילים. זאת אומרת, כל אחד צריך לדעת, אם אני יודעת מה חסר לי, זה יעזור לי המון בתפילה. ואם הקדוש ברוך הוא רואה, שאתה מתפלל ממש מעומק דליבה, שיעזור לך לדעת מה חסר לך, מה אתה בדיוק צריך, אז בדרך שאדם רוצה ללך מולכין אותו. יש עזרה מלמעלה. עכשיו, כמה אני אתחבר לקדוש ברוך הוא? כמה אני מחוברת להשם, כמה שאני אחפש להתחבר אליו יותר. אני מחוברת אליו 10%, הוא מחובר אליי 10%, 20%, 20%.
ככל שאני יותר יחפש את השם, ככה אני יותר אמצא אותו. אבל זה אני חייבת להיות ישרה. אמת, איך זה, יש כאלה אנשים שנחשבו למשכילים וחכמים וברו ויצרו דברים מדהימים, והם לא ראו את השם? כי צריך להיות מתחדש, החידוש, גורם שאתה כל פעם מחדש, אתה כל פעם מתחדש ואתה כל פעם מחפש חידושים. אם המבט הוא לא ישן, ואנחנו מחדשים ומחפשים כל הזמן אחרי אמת, כי אולי האמת של אתמול צריכה להתחדד עוד היום. אולי היום יש עוד דברים שאני לא מבין למה אני עוד תקוע איתם. אז מחר אני אחפש אותם יותר. אז אם השם רואה שאני מחפש וממש כל הלב מחפש, אז יכול להיות שהשם יבוא ויגיד לך שאני הוא בעל הבירה, כמו אברהם אבינו. אתם חושבים שהשם, אברהם חיפש את השם בצהריים ובערב, והשם התגלה אליו, לקח לו הרבה זמן. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות כמה אתה מחפש אותו, כמה אתה רוצה לדעת האמת, כמה אתה לא מסתכל על העולם בצורה הגשמית שלו, כמה אנחנו מחפשים להוציא את כל הווילונות שעוטפים את כל האור הזה שיש בכאילו בטבע, אבל גם הטבע זה השם, הכל זה הקדוש ברוך הוא, כל טיפת מים שיורדת מהשמיים זה הקדוש ברוך הוא. שאלה כמה אנחנו מתרכזים בחומר וכמה ברוחניות. בכל דבר יש את האור האלוקי שמחיה אותו. אבל אם אני לא מתחדשת, אני לא יכולה לראות את כל זה. בעזרת השם, שהשם ייתן לנו סייעתא דשמיא, שנצליח להשלים את עצמנו עוד בעולם הזה.